שוב פעם ערב טוב לכולם, אנחנו לומדים את ספר התניה, קוף, עמוד קוף למד ג' איגרת הקודש חף א'. אחרי דרישת שלום כמשפט לאוהבי שמו, אלא מתנדבים בעם לעשות צדקת השם עם ארצו הקדושה, לתת מדי שנה בשנה חוק הקצוב מאות ארץ הקודש, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. עליהם תיטוף מילתי ותיזל כטל אמרתי, לזרז לזריזים ולחזק ידיים רפות במתן דמים מאות ארץ הקודש, ארץ ישראל, מדי שבת בשבתו ולפחות מדי חודש בחודשו, מרכו הקצוב לערך שנה וכל כסף הקודשים, אשר עלה הלב איש להתנדב בלי נדר לפרנסת אחינו יושבי ארץ הקודש מדי שנה בשנה, כי הנה מלבד הידוע לכל גודל מעלת הזריזות בכל המצוות הנאמר ונשנה בדבני רבותינו זיכרונם לברכה, לעולם יקדים אדם לדבר מצווה חולה, וזריזותי דאברהם אבינו עליו שלום היא עומדת לעד לנו לבננו עד עולם. כי העקדה עצמה אינה נחשבת כל כך לניסיון גדול לערך מעלת אברהם אבינו עליו שלום, ושגם כי השם דיבר בו. כך נא את בנך חולה, והרי כמה וכמה קדושים שמסרו נפשם על קדושת השם, גם כי לא דיבר השם בם, רק שאברהם אבינו עליו שלום, עשה זאת בזריזות נפלאה, להראות שמחתו וחפצו, למלות רצון קונו, ולעשות נחת רוח, רוח ליוצרו. ממנו למדו רבותינו זכרונם לברכה, לקיום כל המצוות בכלל ובפרט מסע הצדקה עולה על כולנה, מגינה ומצלה בפירותיה בעולם הזה בכל מיני פורנויות המתרגשות כדכתיב בצדקה תציל ממוות. וכל שכן משאר מיני איסורים הקלים במוות, כל שכתוב שטוב לנו גם בעולם הזה, להקדימה כל מה שאפשר דרי אדם נידון בכל יום. טוב, אז מה כתוב פה? דבר ראשון, אדמור הזקן שולח פריסת שלום לכל אחד מהחסידים, והוא קורא להם אהובי שמו של השם יתברך. שכל בזמנם, הרי היישוב בארץ ישראל היה מאוד קטן ומאוד עני. ורוב הציבור למד תורה, והם לא היו עובדים, לא היו מתפרנסים. אז שלחו להם את הכסף מחוץ לארץ, כדי שהם יוכלו להתקיים. ולכן זה נקרא מעות ארץ הקודש, או כמו שאתם אולי מכירים את זה בשם אחר, קופת רבי מאיר בעל הנס. היה בחוץ לארץ בהמון המון עיירות, ערים, כפרים ומדינות, שהיו מעבירים את הכסף לארץ ישראל. וכשלא העבירו, לא עלינו, אנשים מתו מרעב, פשוטו ממש. היו הרבה תקופות קשות של רעב, למשל במלחמת העולם הראשונה, שהגבולות היו סגורים, אז לא ניתן היה להעביר, לא היה ניתן להעביר מחוץ לארץ, שזה ארצות שנלחמו, כמו מרוסיה, שנלחמו בטורקיה, אז לכן, וטורקיה הייתה השלטת פה, אז לכן לא ניתן היה להעביר צדקה. ואז מתו בפועל, הבן של הרב אריה לוין נפטר. הסיפור הזה הוא סיפור מאוד קשה, כי זה סיפור כמה הגבאים צריכים להיות זהירים. מישהו גבאי צדקה, כמה הוא צריך להיות זהיר. היה גבאי בירושלים, שהוא היה מקבל כסף עבור, היה גביר אחד שתרם במיוחד לאריה לוין. הצדיק אריה לוין, הרב של המחתרות, הרב של האסירים, הרב של החולים, המצורעים, והוא העביר במיוחד לו, והוא כתב עבור אריה לוין. והגביר כתב לה, לרבי אריה לוין שהוא העביר את הכסף, ורבי אריה לוין לא קיבל את הכסף. אז הוא ניגש לגבאי, והוא אמר לו שהגביר כתב לו שהוא צריך לקבל את הכסף, והוא לא קיבל אותו. אז הגבאי אמר לו, תוכיח שאתה אריה לוין. כל ירושלים מכירה אותו.
ולקח המון המון זמן, לקח המון המון זמן עד שהוא העביר לו את הכסף. ואתם יודעים מה קרה בינתיים? הכסף שהיה כבר שוכב בקופה אצל הגבאי, אתם יודעים מה קרה בינתיים? הבן הקטן של הרב אריה לוין מת מרעב. אתם שומעים? הבן של הרב אריה לוין מת מרעב. הרב, הקופאי הזה ייתן את הדין על זה, זה לא... אתה מחזיק כסף שלו שלך, אתה לא יכול להחזיק אותו. גם שאתה יודע מי זה הרב אריה לוין, מה, הוא לא יודע מי זה הרב אריה לוין? שולם רבויסה. מה שלומך נתן ידידנו היקר? תודה רב, מה שלום כולם, חברים? ברוך השם, ברוך השם. נודו לשם אותו, כאילו עולם חסדו. אמן. כל יום יש לנו שיעור בתשע. בעזרת השם הרב. ערב טוב, ירון. ערב טוב, מה שלומך, שלום הרב? ברוך השם. שבח שמו. אז אתם מבינים איזה טעויות אנשים עושים? הכסף היה קיים. כסף הגיע. כסף הגיע, הקדוש ברוך הוא שלח את הכסף, אבל מישהו עיכב אותו בקופה, והילד של הרב אריה לוין מת מרעב. אוי אוי. מה? ומתי זה? הרב אריה לוין, שמעת עליו? לא כל כך. הוא היה הרב של המחתרות, הרב היה שולח לו כל פסח מצות. ואיש צדיק היה, יש ספר, שניים אפילו, שלוש אולי, שלושה. והרב היה שולח לו מצות. ושנה אחת הגיע השליח מארץ ישראל, והרב לא נתן לו את המצות עבור רשימה שלמה, אבל עבור אריה לוין הוא לא נתן לו. והבן אדם לא הבין למה. וכשהוא חזר לארץ, אז הוא ראה שהרב אריה לוין נפטר. זה היה בתת ניסן. תת ניסן, בהשגחה פרטית, אני קשור לתאריך הזה, כי זה היום שבו הקדוש ברוך הוא זיכה אותי להחליט לחזור בתשובה, זה היה יום רביעי כמו היום, בשעה 11 בשיעור אנתרופולוגיה באוניברסיטת חיפה. וטט ניסן זה היורצייט של אמא שלי גם כן. פעם קרה לי השגחה פרטית מדהימה, שאנחנו היינו בבית של דודה של דוד של אשתי, ולא היה שם, לא היה שם ספרי קודש, היה שם ספר תנ"ך, והאיש צדיק היה על הרב אריה לוין. ואני בדיוק יושב שם, אני בדיוק יושב שם, רב, אולי תסגור להם את המיקרופונים, זה מפריע. אני בדיוק יושב שם ומסתכל מה יש להם בספרייה, אני רואה הרב אריה לוין, אני לוקח את הספר, פותח אותו, ורואה שעכשיו זה היורסייט שלו. אמרתי לאשתי, בואי, נוסעים. נסענו לציון שלו, הוא נמצא בסנהדריה, שם בצומת בר אילן ממש. והגענו לשם, ואשתי הייתה בהיריון אז, ועמד שם יהודי, ולא ידענו מי זה, אשתי ניגשה אליו, נראה כזה מכובד, אשתי ניגשה אליו, ואמרה לו, הרב, תברך אותי, אז הוא ברך אותה. ואחרי זה מסתבר שזה היה הבן שלו, שהיה צדיק גדול. וכשנולד לי בן, אז קראנו לו אריה, אריה אליעד, שם הסבא משפולה, שאנחנו צאצאים שלו, אבל אריה אריה, גם הוא היה הרב אריה לוין. אז ככה היה. אז קיבלתי הודעה ממנו לבוא לציון שלו ממש באיזה בית ש... אין שם ספרי קודש בכלל, חוץ מתנך, והספר הזה אין שום ספר קודש.
ואתה לוקח את הספר הזה, רואה את ה... רואה שעכשיו זה היורצייט שלו. הרגע זה היורצייט שלו. זה קריאה, זה קריאה משמיים. אז אומר לנו אדמור הזקן, אומר לנו אדמור הזקן, לחזק ידיים רפות במתן דמים מעות ארץ ישראל מדי שבת בשבתו או פעם בחודש, כי היהודים היו עניים מרודים. אלה שהיו בחוץ לארץ, היו עניים מרודים. ממש מיד לפה היו אנשים שלא היה להם כסף לאוכל לילדים. הרב, רק היהודים היו ככה או שגם הגויים? היהודים יותר, כי הגויים הגבילו אותם בעבודות שהם יכולים לעשות. הם לא נתנו להם לעבוד בכל דבר. היו מקומות שאסור היה להם לעבוד בחקלאות. היו מקומות שכן. וממש הכריחו אותם לעבוד ב... מתי זה היה? בתקופה הזאת של אדמור הזקן, אדמור אמצעי. באותה תקופה עוד גויים היו ברוסיה לפחות, היו עבדים. כן, אז גם הם, גם היהודים, היו עבדים של של האצילים, של האצולה, זה כמו בימי הביניים, זה ההיסטוריה. לא, יהודים לא היו. היו, היו. היו עובדים בשבילם, אבל לא עבדים. כל מי שהיה תחת הפריץ, הוא היה כמו עבד. יהודים היו עניים, עניים, ממש עניים. אחד עובד, סוחב מים לאנשים, כמה כבר כסף הוא מקבל על זה. אחד סנדלר, כמה הולך הנעליים. אחד חיית. לא הזמינו חליפות אז, תפרו בגד על בגד, טלאי על טלאי. ככה היה. ככה היה. אז היה קשה להם לתת. אז לכן הוא כותב פה, לזרז לזריזים ולחזק ידיים רפות. ופה אני רוצה לספר לכם סיפור. היו שני שלוחים שהגיעו מהישיבה של הנציב מוולוז'ין, הגיעו לאסוף צדקה, והם נסו בשלג, בקרח, ירד עליהם, נרטבו לגמרי, קפאו לגמרי, והגיעו לאיזה בית בקצה יער, והיה שם יהודי, וביקשו ממנו צדקה לישיבה, ואז הוא פתח את הקופה, והוציא להם שם את כל הגרושים שהוא אסף במשך הרבה זמן, ונתן להם. אז אחד אומר לשני, תגיד, מה התכלית בכל זה? מה התכלית בכל זה? ההוצאות להגיע לפה עלה לנו יותר מאשר מה שהוא נתן. אתה יודע מה? בוא נקנה פייס, בוא נקנה פייס, ואולי הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את זה דרך זה, ולא נצטרך לעבור את כל הדרכים האלה לאיזה יהודי בקצה היער, שחי שם לבדו, מבודד מכל היהודים. טוב, הלכו לחנות של הפייס, וראו מספר 21-18. אז אומרים, טוב, בוא ניקח את זה. ואז זה השני אומר לו, לא, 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 תראה, הכרטיס הקודם זה ממש פסוק. אך טוב לישראל, אך. 21, טוב, 17. אז בוא ניקח 21-17, לא 21-18. טוב, אך טוב לישראל, בוא ניקח אך טוב לישראל. אך טוב לישראל. טוב, לקחו אך טוב לישראל, חיכו להגרלה, ו... מי זכה? לוטו. מי? 21-18 זכה. הם אומרים, מה זה? מה זה? זה הכרטיס רצינו לקחת. איך מצאנו, נכנס לנו בראש פסוק, אך טוב לישראל, אך 21, טוב 17, ובסוף זה שרצינו, הוא זכה, ואותו לא לקחנו. אז הם חזרו לרב מוולוז'ין, ראש הישיבה, וסיפרו לו את הסיפור הזה, שהם צריכים ללכת ליער, ונרטבו בשלג, ואיזה קור, ואוך, ובסוף היהודי הזה ביער נתן להם את כל הפרוטות האחרונות שלו, שזה פחות ממה שעלה להם להגיע אליו.
אז הם סיפרו לו שהם קנו את הפייס, והם התכוננו את 21-18, אבל לא, אז נכנס להם בראש שיש פסוק אך טוב לישראל, אך טוב לישראל, טוב, 21-17, וה-21-18 זכה, הרב יסביר לנו מה הולך פה. אז הוא אמר להם הרב, מה אתם חושבים? שהקדוש ברוך הוא צריך את הפייס כדי לעזור לישיבה שלנו? אז למה אתם מטלטלים כל כך בדרך כדי להגיע ליהודים נידחים? כדי שלאותו יהודי נידח בקצה היער ושנתן את הפרוטות האחרונות שלו, ועלה לכם להגיע אליו יותר ממה שהוא נתן, שהוא יהיה לו חלק בתורה שלומדים בישיבה שלנו. כל העניין שאתם מקטטים את הרגליים ונוסעים עם סוסים ויורד עליכם שלג ואתם נרטבים ולא מבינים מה הולך פה, כל זה בשביל אותו יהודי שבקצה היער, שהוא יהיה לו חלק בתורה. אז המחשבות של הקדוש ברוך הוא זה לא המחשבות שלנו. מה, הקדוש ברוך הוא צריך פייס כדי להחזיק ישיבה? הרי להחזיק את הישיבה צריך יהודים בשביל להחזיק את הישיבה. שיהיה להם זכות בזה, לא בשביל שהישיבה, טוב, תקנה כרטיסי פייס, תרוויח, ואז ממילא לא צריך שיהודים יתרמו לה. מה פתאום? מה פתאום? לא ככה זה עובד. אז פה נגיד לכם מילתא דבדיחותא. רב אחד ניגש לקהילה שלו ואומר להם, יש לי שתי הודעות להודיע לכם. הודעה אחת לא טובה, והודעה אחת הודעה טובה. אבל אני אתחיל מה לא טובה. מה לא טובה? שיש חור בגג, והתחיל הגשם. מוטה, בואי לפה! והתחיל הגשם, והגשם נכנס לתוך הבית כנסת, הורס סידורים, ויכול להרוס את הספר תורה, חס שלום. אז זה הודעה לא טובה. ומה הודעה טובה? הודעה טובה היא שיש את הכסף לתקן את הגג. אז כולם שמחים, יופי, יופי, אבל הוא אומר לי, יש עוד הודעה. נגיד לכם, אבל יש עוד הודעה שהיא קצת בעיה. אז אמרו לו, מה הבעיה? מה הבעיה? הוא אמר, יש את הכסף, אבל הכסף נמצא אצלכם. הרב, רב, איזה בדיחה ששמעתי, הרב. אחד מגיע לאיזה ראש כולל, נותן לו תרומה יפה וזה, שואל אותו ראש הכולל, תגיד לי, איך אתה עשית את ההון שלך? איך נהיית כזה עשיר גדול? אומר לו, מה זה פשוט, אני בוקר אחד הנחתי תפילין, והשם שלח לי. אז הוא אומר לו, אבל אני מניח תפילין כל יום, מתפלל 3 פעמים ביום, והשם לא שלח לי. אומר לו, אתה נודניק, אני פעם אחד ביקשתי, אתה כל יום מבקש, 3 פעמים ביום. טוב, אז לעניין של צדקה, הפרק הזה, מה רוצה להגיד לנו אדמור הזקן, קודש הקודשים, רוצה להגיד לנו על הזריזות בצדקה. ולכן סיפרת לכם את הסיפור הראשון עם הרב אריה לוין, ששם היה קצת זריזות איטית מדי. השאלה הרב, הדבר הזה, ייתן דין על זה שהוא יקף את הכסף? אני לא רוצה להגיד את זה בפה, אבל זה שאלה, והוא ייתן את הדין גם על זה שהילד וכו'. זה נראה לי בעיה שיש לך כסף, שאתה אוסף אותו לצדקה, ואתה מחזיק אותו אצלך, כאילו זה נראה לי לא בסדר. יש אנשים רעבים עכשיו. טוב. אז הוא רוצה, אדמור הזקן, להגיד לנו פה על הזריזות, ואיזה דוגמה הוא יביא לנו? הוא יביא לנו דוגמה מאברהם אבינו. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו אמר לו, קח את בנך את בנך. אני רוצה להגיד לך תודה שאתה עושה לנו שיעור כל יום,
כי במקום לראות טלוויזיה, אנחנו בשיעור, איזה זיכוי, זה טעם לי, שתהיה בריא, השם יברך אותך. אמן לך לבוא. אז הנקודה היא כזאת. אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אמר לו, קח נא את בנך, את יחידך, ועלהו לעולה. אז איזה, לא צריך להיות אברהם אבינו כדי לשמוע בכל השם יתברך. אם השם יתברך בעצמו... לא, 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 לא. אם השם יתברך בעצמו אומר, ברור שהבן היהודי יעשה. ואומר לנו אדמור הזקן, כמה יהודים במשך ההיסטוריה היהודית, בלי שהקדוש ברוך הוא אמר להם, מיליונים מסרו את הנפש של הקדוש ברוך הוא, בלי שהשם יתברך דיבר איתם. אז מה כל העניין של אברהם אבינו שאנחנו מזכירים את זה כל בוקר, את הזכות הזאת של עקדת יצחק? אז הנקודה היא הזריזות. הזריזות. ועוד דבר, שואלים בחסידות, אברהם אבינו, קדוש ברוך הוא בערב, אמר לו, קח נא את בנך, את חיתך ועלהו לעולה. וכתוב וישכם אברהם בבוקר. אם אדם יודע שמחר הוא הולך לשחוט את הבן שלו, אז מה, הוא מצליח לישון בלילה? אז מישהו יודע שמחר אין לו יותר בן? מישהו יודע שמחר אין לו בן, מה, הוא מצליח להירדם בלילה? על דברים יותר קטנים מזה אנחנו לא מצליחים להירדם. אבל אברהם אבינו שהשם דיבר איתו. זה משהו אחר. אני חושב, שמע, לא יודע, אם האמונה שלך היא כל כך חזקה, אתה גם מכיר את השם, הוא אומר לך, אני לא יודע, אני לא אומר, אני לא עמדתי במקומו, אז אני לא יודע, אבל אני, אם הוא גם קם בבוקר השכם וקם, אז בזריזות, הלך לקיים את המצווה. אז באמת משה שלנו צודק ב-100%, דרך אגב, תבדוק מה עם סלח, הוא עלה סלח? עלה, הנה סלח, פה אייפון. בסדר, בסדר. אני צלצלתי אליו, הוא לא עלה לי לטלפון, אבל... בסדר, בסדר. גם לא כתוב שם שמחר, יכול לחכות איזה 30-40 שנה, לא יודע. נכון. אולי 150 שנה אפשר לחכות. נכון, שלמה צודק, למה? גם משה צדק, למה אני אגיד לכם? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח נא את בנך, את יחידך ועלהו לעולה, הוא לא אמר לו מתי. והקדוש ברוך הוא לפני זה אמר לו, כי ביצחק יקרא לך זרה. אז הוא יכל לעשות חשבון פשוט. הקדוש ברוך הוא אמר שיהיה לי בנים מיצחק, אין עדיין. אז קודם נחתן אותו, יהיה לי בנים, ואז אני אעלה אותו לעולה, כי ככה אני מקיים את שני הדברים של הקדוש ברוך הוא. אני מקיים גם את מה שהוא אמר לי, כי ביצחק יקרא לך זרה. ואין לו ילדים עדיין ליצחק, אז נחכה שיהיה לו ילדים, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו זמן, נחכה שיהיה לו ילדים, ואחרי זה נעלה אותו לעולה, ואז אני מקיים את שני הדיבורים של הקדוש ברוך הוא, גם שיהיה לו ילדים מיצחק, וגם שעלה לעולה, יקיים את זה. אלא שאברהם אבינו לא עשה את החשבון הזה, הוא חשב על זה, אבל הוא לא עשה את החשבון הזה. הוא עשה את החשבון, הקדוש ברוך הוא עכשיו אמר, מה עושים? וישכם אברהם בבוקר. זאת אומרת, אם עלות השחר הוא קם, ולמה הוא קם? כמו שמשה אמר, שהיה לו אמונה וביטחון כל כך חזקים בשם יתברך, שאם השם יתברך אמר זהו זה, אז הוא ישן בלילה לפני היום שלמחרת הוא שוחט את הבן שלו. ישן! אם אנחנו על דברים הרבה יותר קטנים מזה לא ישנים. אנחנו על דברים פצפונים השינה נודדת לנו, נכון חברים? על דברים פצפונים השינה נודדת לנו. אם אין לשלם חשמל אנחנו לא ישנים בלילה, אם אין להביא אוכל לילדים אנחנו לא ישנים בלילה, ללכת להקריב את הבן שלנו אנחנו לא יודע אם נצליח להגיע לבוקר בכלל. נכון, צודק. אז אברהם אבינו לא עשה את החשבון הזה. אברהם אבינו אמר, הקדוש ברוך הוא אמר, אבל מה עם הדיבור שהוא אמר, כי ביצחק יקרא לך זרה? לא, החשבון שלי. רק שנייה, יש לי פועלים פה, דקה אני חוזר, שנייה. רגע.
כן, סליחה. אז אברהם אבינו לא עשה חשבון. מה הקדוש ברוך הוא אמר לי, כי ביצחק יקרא לך זרע, לא עסק שלי. מה הוא אמר עכשיו? הוא אמר עכשיו, עלה ולעולה. הגיע הרגע הראשון שאפשר להעלות אותו לעולה, קם וישכם, קם מהשינה שלו, כי היה לו אמונה אדירה בשם יתרח, לכן הוא ישן, הוא ישן. למה לא יצא לפני? כנראה שזה חלק מהמצווה, הוא הלך גם שלושה ימים, זה לא היה ליד הבית, זה לא היה בחצר, אתה צריך ללכת שלושה ימים. אז ישכים בבוקר ויצא, אולי הוא תיקן תפילת שחרית, לא יודע, לא ראיתי את זה. אולי כך עולה לי בראש כרגע, אולי הוא תיקן תפילת שחרית, היה צריך להתפלל בנץ, ואז לצאת לדרך. אז העלה אותו לעולה, ואז אל תשלח ידך אל הנער, יבוא. שני כתובים המכחישים זה את זה, כתוב אחד אומר, יצחק, יהיה לך ילדים ממנו, כתוב שני אומר, תעלה עולה עולה, אז אחד סותר את השני, עד שיבוא הכתוב השלישי, יכריע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תשלח לך אל הנער. אז פה זה הכריע. אז הזכות שעומדת לנו כל הדורות, כל בוקר אנחנו מזכירים עקדת יצחק ובראש השנה וביום כיפור, הזכות זה לא זה שהוא הלך להקריב את יצחק, מיליונים הקריבו את עצמם ואת הילדים שלהם, חנה הקריבה שבע מזבחות, לא אחד. אז לא זה הזכות, ובטח שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו ישירות. הרב, הוא היה הראשון. נכון. ועלה באותו תבוא. נכון. אמר לו, הוא יכל כמו שהרב אמר לדחות את זה, הוא לא אמר לו, הוא לא אמר לו מחר, הוא לא אמר לו מחרתיים, וגם הוא הבטיח לו ילדים כמו שהחבר אמר מקודם, הוא יכל להחליט מתי שבא לו. נכון. הוא אמר, השם ציווה, אני קם הולך עושה. נכון, אז כל הזכות היא הזריזות, וזה מה שמלמד אותנו, זה מה שמלמד אותנו אדמור הזקן, כשאתה הולך לעניין של צדקה, או כל מצווה, אבל בעיקר צדקה, זה הזריזות. אני מכיר מישהו שקיבל ירושה, אז הוא ידע כמה הוא הולך לקבל, אז הוא הכין את כל הצ'ק, מראש, לפני שהוא קיבל את הירושה, הכין צ'קים, על כל למי שהוא רוצה לתלמוד תורה זה, לזה, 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 הכין את הצ'קים מראש, וביום שנכנסה הירושה, באותו יום הוא הלך ונתן את זה. למה הוא הזדרז כל כך? לתת בזמן. זה עוד... לא, שלא התחרט, הרב. זה הנקודה. פתאום יהיה לו רגע, בואו נמתין רגע עם זה. זהו, זה הנקודה, ויש הרבה כאלה. יש אנשים שהבטיחו ספר תורה להורים שלהם ולא עשו. וכולי וכולי. כי לפני שמקבלים את הכסף, אתה יכול להבטיח כל מיני, אני אבנה זה, אני אעשה זה, אני אעשה זה. ברגע שמגיע הכסף, יחד עם זה, מי עוד מגיע, היצר הרע גם כן מגיע. יש הרב את העסק, מה שאני מבין, כשאתה מחזיק כסף שלא שלך, אתה בעצם גורם לעצמך לבעיות. אם הרב, כמו שהבן אדם הבטיח לתת את הצדקה, ברגע שהוא הבטיח הוא כבר צריך לתת אותה. עכשיו הוא מחזיק את הכסף אצלו, ואז בא לו, הוא מחזיק כסף שלו שלו בעצם. יש אנשים רעבים בצד השני, אתה מביא עליך מקדרגים. נכון. זה לא כסף שלך, זה כמו שאתה מביא בעל מקצוע הרב, אתה מביא אליך בעל מקצוע. סיים את העבודה, אתה צריך לשלם לו. אתה לא יכול עוד יום, עוד יומיים, עוד שלוש. נכון. סיים את העבודה, אז אתה סגרת את ראשון, סיים את העבודה, מקבל כיף. ואתה יודע כמה אנשים פשטו את הרגל בגלל שלא שילמו להם על העבודות שעשו? צריך לשלם, שמע, לא שילמת זה בעיית. אתה אסור לך להחזיק כסף שלא שלך. אנחנו לא מדברים על אדם שמסכן, נפל פתאום ואין לו. אנחנו מדברים על אדם שיש לו את הכסף אצלו בבית בארון, או שוחט בחשבון הבנק, וסיימו לו את העבודה, והוא אומר, לא, איזה מה, אנחנו נעקר עוד חצי שנה. מה הדינו של בן אדם לא משלם? העבודה תשלם לו. שלום הרב. ערב טוב, מה שלומך? מה
מה שלומך, סבוגית? ברוך השם. הוא עובר, לשאלה שלך, מוישה שלנו, הוא עובר על, על ב, ביומו תיתן שכרו. הוא עובר על, על מצווה נושא, חוץ מגזל, הוא עובר על מצווה של ביומו תיתן שכרו. אני מדבר עם אנשים, לא, לא מעניין אותם, הוא אומר לי, מה... עכשיו אתה נזכר, אמרתי להם, מה שתי אותי, עברתי את זה שום משבר, תשלמו לי, אני צריך את הכסף שלי, לא משלמים. הלאה, הרב, אני הרי סגרתי את העסק שהיה לי. לפני כמה חודשים אני פותח מחברת, אני רואה לי חייב לבן אדם שמוכר את המשקאות, לקחתי ממנו איזה ארגז ולא שילמתי. עברו 7 שנים, הרב, מה סגרתי את העסק. הלכתי לבוא, הוא בכלל לא יודע שאני חייב לו. אמרתי לו, תשמע, ברישומים שלי רשום שאני חייב לך על ארגז כזה וכזה. כמה מגיע לך? אפילו אמרתי לו מחיר של היום. אז הוא אמר לי, עזוב, תביא 100 שקל וסגרנו. אין, אתה לא יכול, זה לא שלך, מה זה? טוב עשית, יפה מאוד. טוב עשית. אנשים חצופים. היום אני יודע, לא ידעתי. אמרתי, אבל לא שילמנו, אז מה, לא שילמנו. אבל היום אתה יודע שאתה צריך לשלם את זה, זה לא שלך. זה גזל המהדרין. אז הנקודה היא הזריזות. אז נתן צדק, נתן צדק. למה הוא הכין את הצ'קים, וברגע שהגיע הכסף, צלצל להוא, בוא אליי, אני בא אליך, נתן את הצ'קים לבד. למה? כי אחרי עוד יום, עוד יומיים, זה טוב, החלטתי לתת 20%, לא, זה 15%. אחרי עוד שבוע, לא, מה פתאום 15%, 10%, וזה, ומתמוסס. אני מכיר אנשים ככה. לפני שהגיעה הירושה, אמרו, אנחנו עושים ספר תורה לעילוי נשמת. בסוף זה לא מגיע. לא, זה הגיע, למה לא הגיע? הירושה? הירושה הגיע, אבל לפני שהגיע, זה תהליכים, עד שהם מאשרים את זה, או בית דין, או בית משפט, ועד שאתה מראה את זה לבנקים, והולך לבנקים, וזה תהליך. זה תהליך. אז כשכל זמן שאין את הכסף, מבטיחים, אחד מבטיח שהוא יפנה בית כנסת, אחד מבטיח שהוא יתרום ספר תורה, אחד זה, אחד זה. וכשמגיע הכסף, פתאום נסגר. מה זה הכסף? מה זה הכסף שאתה מחזיק ביד? זה שאתה הבטחת לעשות לעילוי, לאבא או לאמא שלך או לשניהם, עילוי נשמה. הרב, זה כסף שעושה לך צרות. זה כסף שעושה לך הצרות, כשאתה מבטיח משהו, אתה חייב לקיים. נכון. עד שלא קיימת, באים אליך, מקטרגים, מלמעלה, איפה, מה קורה, מה קורה איתו? אתה צודק, שזה מצווה שנקראת לא יחל דברו, לא יחל דברו. שאם אדם הבטיח או עשה נדר, שאם אדם אומר, נתן צדקה לזה וזה ולא נותן, זה נחשב שהוא עשה נדר. לכן, תמיד, אתה אומר ככה, אם אתה מבטיח, שם דוגמה, יש מישהו השבוע העביר לי צדקה לאלמנה, אלמנות. אז תמיד שאתה אומר, אני אביא לך את הכסף, תגיד עוד 3 מילים, מה? 2 מילים, בלי נדר. אפילו שאתה מתכוון, ואפילו שאתה רוצה לבוא, אתה לא יכול לדעת מה יקרה. לכן, תמיד שאתה אומר, אני הולך להביא לך צדקה, שתחלק אותה לאלמנות, מה תגיד? עוד 3 מילים, 4, בעזרת השם, בלי נדר. תרגילו את לשונכם להגיד ככה, כי אם לא זה נדר. אם אדם אומר, אני אתן צדקה, אתם יודעים שאפילו יותר מזה, יש פוסקים שאומרים שרק חשבת בראש, ואחרי זה התחרת, אתה צריך לתת, רק בראש. זה לא להלכה. יש כאלה, לכן גם בראש, אם אתה חושב, תגיד בלי נדר. גם בראש, תגיד בלי נדר, בלי נדר. נגיד, תחשב לתת למשהו צדקה, תגיד בלי נדר. אפילו שלא אמרת בפה, אבל אם אמרת בפה, זה ממש נדר. לכן להגיד במפורש, בעזרת השם בלי נדר, אני נותן לאלמנות, אני נותן למשפחה נזקקת שאין לה מה לאכול, כל אחד עם העניינים שלו, אבל בארבע מילים האלה להשתמש באופן קבוע, בעזרת השם בלי נדר, אז לא התחייבת. או עוד דבר. נגיד, עשית עלייה לתורה בראש השנה, יום כיפור לא יודע, ותקעת סכום 5,000 שקל, 20,000 שקל, מי שיש לו, מדברים באופן יחסי כמובן. מה להגיד?
בעזרת השם, בלי נדר, בתשלומים עד סוף השנה. כי אם לא, אתה מתחייב מיד בזה. זה הנקודה החדשה. אם לא, אתה מתחייב מיד. כולם צריכים לשמוע שאמרת בתשלומים עד סוף השנה. לא. מספיק שאתה אומר. או שאתה אומר לגבי. או שאתה אומר לגבי. בעזרת השם, יתברך, בלי נדר, בתשלומים עד סוף השנה. אז אתה לא מתחייב עכשיו לתת את ה-20,000, 50,000, כל אחד לפי מה שהוא שייך אליו. כן? אז זה מאוד חשוב, כי אחרת נכנסים לנדרים, חס ושלום. אתם יודעים? על הרב, אבא שלי, זכרונו לברכה, תמיד אמר לי, משה, בלי תשלומים. תתחייב על מה שאתה יכול להתחייב. אל תתחייב על כסף שעדיין אין לך, יהיה לך בעזרת השם עד סוף השנה. תיתן עכשיו מה שאתה יכול עכשיו, תתחייב על מה שאתה יכול עכשיו. מה שאמרת עכשיו זה נכון. גם בשולחן אורך כתוב שמי שכשמוכרים את העליות, מי שנתן סכום אפילו פחות, הוא לא זכה, אז הוא גם צריך לתת את הצדקה הזאת. כן, אבל זה, אני חושב שזה לא להלכה בסוף. למה זה לא להלכה? כתוב בפורש אל תרבה. אל תרבה, אני אברר את זה, כי אני יודע שזה כתוב, אני אברר את זה אם זה לא להלכה. טוב, אולי הפתרון הוא להגיד שהצדקות שנתתי זה לצאת ידי חובה שם. אבל אתה צריך אולי לתת לאותו בית כנסת דווקא. אתה צריך לבדוק את זה. אתה יכול לקנות פעם הבאה, עם אותו סכום. צריך לבדוק את זה. אז לכן כל דבר, להגיד בלי נדר. אז מה מלמד אותנו פה? אדמו"ר הזקן באיגרת הקודש חף א', הוא מלמד אותנו הזריזות. איך שהתחייבת מיד לתת את זה, מיד לתת, וגם להתגבר, אז זה הדוגמה שהוא נותן פה. אז כל המצוות, אומר לנו אדמו"ר הזקן, צריכות זריזות, כל המצוות, שלעולם, כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לעולם יקדים אדם דבר מצווה בזריזות דאברהם אבינו. זה מה שעומד לנו, הזריזות של אברהם אבינו, לא חיכה עד שיהיה ילדים ליצחק אבינו. הוא, השם אמר עכשיו, עכשיו הולכים. היא עומדת לעד לנו לבנינו עד עולם, כי העקדה עצמה אינה נחשבת כל כך לניסיון גדול, לערך מעלת אברהם אבינו, כמו שאמרת נכון. אברהם אבינו, אתם יודעים מי זה אברהם אבינו? אז ביחס אליו, זה, והשם יתברך בכבודו בעצמו אמר לו, שגם כי השם דיבר בו, קח נא את בנך. אז השם אמר לו את זה, אז אם השם יגיד לי משהו, אז אני אעשה או לא אעשה? אז אומר לנו אדמור הזה, כן, והרי כמה וכמה קדושים שמסרו נפשם קדושת השם, גם כי לא דיבר השם בם. היו מיליונים של יהודים שמסרו נפש על קידוש השם, בזריזות, בלי שהשם אמר להם. רק כתוב בתורה, זה כבר אמירה. רק שאברהם אבינו עליו שלום עשה זאת בזריזות נפלאה, ועם מה שלמדנו אתמול, להראות שמחתו, הוא הולך לעקוד את הבן שלו, הולך לשחוט את הבן שלו עכשיו, בשמחה, הולך לשחוט את הבן בשמחה. להראות שמחתו וחפצו, מה לעשות? למלות רצון קונו, למלא את הרצון של השם יתברך, ולעשות נחת רוח ליוצרו. אז פה אני אתן לכם דוגמה שכל אחד ואחד נתקן בה הרבה פעמים. מישהו פגע בך, בכסף, בכבוד, בנפש, בגוף. בגוף יכול להיות גם כן. ואפילו שלא ביקש ממך סליחה, תסלח. למה תסלח? כי השם יתברך רוצה שהיהודים יסלחו אחד לשני. אפילו שלא ביקש סליחה, תסלח. למה תסלח? לעשות נחת רוח ליוצרו. למה תסלח?
שומע מוישלה שלנו, למה תסלח? לעשות נחת רוח ליוצרות. אני הראש שלי מסתובב כל היום. אז צריך לעשות נחת, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מוחה להם לגמרי, לגמרי, לגמרי. סיפרתי למשה מקודם, קמתי היום בבוקר, אשתי ירדה לאוטו, השמשה הקדמית מנופצת. למה? אין למה, יש, יש. עשיתי רע למישהו? מוישלה, אל תסתכל על זה ככה, אני אגיד לך איך להסתכל על זה. צריך להסתכל על זה, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. סיפרתי לכם שהיה לי אמבולנס חדש, אמבולנס חדש, אמבולנס, ראיתם אמבולנס בחיים שלכם, כן? עדיף מבחוץ ולא מבפנים. רבים. אז היה לנו אמבולנס בארגון, שלמה מכיר את האמבולנס שהיה לנו. ו... מבפנים ובחוץ גם. כן, אז האמבולנס שלנו, ותראה עד איפה מגיע העין של האנשים. עד איפה מגיע העין של האנשים. פעם איזה מישהו שאל אותי, בשביל מה אתם צריכים אמבולנס? היינו מביאים, האמבולנס הזה חרש את הארץ, לא רק האמבולנס, גם רכבים אחרים שהיו לארגון. בוקר ולילה להביא נימולים, אלפי נימולים, להביא אותם ולהחזיר אותם, מבאר שבע, מדימונה, וכו' וכו' וכו'. והבן אדם שואל מה אתם צריכים אמבולנס. ויום אחד האמבולנס קיבל בומבה בדלת מהצד הימני. מה עשיתי? סיפרת את זה, השארת את זה. כן, אף פעם לא תיקנתי את זה. כי אף אחד לא מקנה באמבולנס מקומט. אמבולנס חדש. מילא אדם מקלם ברולס רויס. נגיד שאני מבין את זה, לא מבין את זה, אבל נגיד שאני מבין את זה. אבל מה אתה מקנה באמבולנס? מה אתה מקנה באמבולנס? טוב שלא מקנים ב... טוב שלא מקבנים באוטו של חברה קדישה. מה אתה מקנה? סיפרנו לכם, להראות לכם... אנשים צרי עין. להראות לכם עד איפה הבן אדם חושב רק על עצמו. זה סיפור אמיתי. יש חבר'ה קדישה פרטית, ועובד שם מישהו, קברן אחד, והוא מקבל פר עבודה. אשים הוא רואה אמבולנס, מה הוא מתפלל? מה הוא מתפלל? שהוא יהיה בריא? הוא מתפלל שהוא יהיה קליאן שלו. השם ישמור. אחרי 120, כולם. הוא לא מתפלל אחרי 120. תראו עד איפה הבן אדם יכול, עד איפה הבן אדם יכול לחשוב על עצמו. עד איפה הבן אדם יכול לחשוב על עצמו. מי אמר לך שהוא יגיע לחברה קדישה שלך? יש המון חברה קדישה. צריך הרבה תפילות שגם... קשה להתקבל לשם. אולי זה ערבי בכלל, מה? הוא לא מגיע לאף פעם, חברה קדיש. הציעו לי העבודה להיות נהג של אמבולנס, להעביר גופות. אז הנקודה היא, אז מה אתה צריך לעשות, מוישלה שלנו, אתה צריך למחול. גם לזה ששבר לאשתך את החלון הבוקר, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. אבל למה אתה חלון השמשה הקדמית, למה? מה זה חלון? שנתנקם בי, שנתנקם בי, לקחו בקבוק מים כבד, דפקו אותו בשמשה. חמש בבוקר הבת שלי שמעה, ראתה את הבן אדם ברע. משה, תשמע טוב. תגיד תודה שכולם בריאים, אולי זה בזכות הדפיקה הזאת של החלון. אמרו פעם שתודה לך השם שלקחת בכסף. ואנחנו לומדים את זה מבית המקדש, שהקדוש ברוך הוא הטיל את חמתו על עצים ואבנים, שרף בניין, ואם לא, זה לא היה ככה, אז אחד שלום זה עם ישראל היה במקום זה. וזו הסיבה שמשה רבנו לא נכנס לארץ ישראל. למה? הרבי אומר לנו, שמשה רבנו, המעשים שלו הם נצחיים, אז אם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל ובונה את בית המקדש, לעולם אי אפשר היה להחריב אותו. הגויים לא היו יכולים להחריב אותו.
אז היות וישראל עשו כך וכך, והגיע העניין של חורבן בית המקדש, אז זה לא היה הולך על בית המקדש, זה היה הולך על עם ישראל. לכן, מאהבת עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא נתן למשה רבנו להיכנס לארץ, כדי שלא הוא יבנה בית המקדש, וזה יהיה מקדש נצחי. וכבר שלמה המלך שבנה את בית המקדש, הוא אמר, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בונים בו. זאת אומרת שהוא כבר ידע, הוא כבר ידע שבית המקדש יחרב. הוא ידע שבית המקדש יחרב, אבל בכל אופן עמד 410 שנה, והשני עמד 420 שנה. סך הכל העם ישראל, בכל ההיסטוריה שלו, היה לנו 830 שנה את בית המקדש. אז תבין, בית המקדש חרב כדי שלא יקרה משהו לעם ישראל. תגיד תודה גדולה לקדוש ברוך הוא על זה שהלך השמשה במקום וכו'. הבנת? מוישלה שלנו. בזמן האחרון קורה לי הרבה ניסים ונפלאות. ותניס שאני צריך, אני לא מקבל. להגיד תודה על הכל. להגיד תודה על הכל. אתה יודע, יש לי בגינה עץ, איך טיפחתי אותו, נתתי לו מים וזה. עכשיו יצאתי החוצה. מה, נרדם? אני חושב שיותר מזה, אבל נראה. מה, שברו אותו? נהיה שרוחן. לא, זהו. אז אתה משקיע, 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 ובסוף כלום. אז תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הכל. כי זה, זהו, ככה זה. אז תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על זה ששברו לאשתך את החלון, כי מי יודע שאתה עכשיו לא צריך ללכת לאיכילוב לראות מה נשמע שם בפנים, אתה מבין? צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הכל. יש סיפור מהארי הקדוש שהיה תלמיד חכם עצום שהגיע לארי הקדוש, והארי הקדוש אמר לו הולך לטבול במקווה, זה היה בחורף, לא היה אז חימום. אז הוא טבל במעיין, אחרי זה הוא קיבל דלקת ריאות, ועד שהוא ניצל מזה, לא היה אנטיביוטיקה אז, עד שהוא ניצל מזה, אז הוא בא בתלונה לארי הקדוש. הוא אומר לו, שמעתי בקולך ונהייתי חולה, כמעט מתתי. אז הוא אומר לו, הארי הקדוש, כן, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא, כי נגזר עליך מיטה, ובזה ששמעת בקולי, החליפו לך את זה בדלקת ריאות, ולא... אז תגיד תודה לשם יתברך, מוישלה שלנו. כולנו אומרים תודה לשם יתברך על כל מה שהשתבח שמו לעד. תודה על הכל. הפח נשבר, ואנחנו נמלטנו. הבנת? הפח נשבר, ואנחנו נמלטנו. אוי, אוי, אוי. הבנת, מוישלה? מובן, מובן. אז זהו, אז אנחנו מעולם לא תיקנו את הצד הזה הדפוק באמבולנס. ומאז האמבולנס הזה השתבח שמו לתפקד. הרבה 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 שנים. הרבה הרבה שנים האמבולנס תפקד. פעם נסענו עם אמבולנס ליוסף הצדיק, ונתקעו שם חבר'ה. נתקעו חבר'ה בתפילה ולא היה להם איך לחזור. אתם מדברים פה על שכם, שכולם אליה ערבים, באופן זמני. אז עד שהשם מלך עולם ועד עבדו גויים מארצו. אז לי היה אמבולנס, אז לקחנו חבר'ה. אתם, ואיזה אמבולנס היה לי הראשון הראשון? אתה זוכר אותו, שלמה? זה היה יונדאי. הילוכים. כן, הילוכים, יונדאי. אייג' אחד נראה לי קראו לו. היה לי כזה, אוטו חזק מאוד. בקיצור, כמה חבר'ה לקחתי באמבולנס? יש פה... יכול לקחת? יש פה... לא, אמבולנס זה שלושה מקדימה ואחד מאחורה עם ה... בטח, איזה 7-8. זה אם יש ספסלים, באמבולנס אין ספסלים. אפשר אחד על השני, בעמידה. אז אתה יודע כמה חבר'ה לקחנו? הנה, יש פה שוטר לשעבר. שני שקיבה אפשר. יש פה שלושה שוטרים לשעבר. אתם יודעים כמה לקחתי ביונדאי הזה? 17 איש. 17 איש. ומקדימה, שיש מקום לשלושה, הושבתי 4. וזה שישב לידי, הידית של ההילוכים הייתה אצלו בין הרגליים. אז כל פעם שהייתי צריך להעביר הילוך, לא יכלתי להגיע לשם. הייתי לוחץ על הקלאץ' ואומר לו, תעביר הילוך.
ככה היה. איך אוטו סחב, יאללה. נפלא סחב. אוטו של מצוות, מה זה? 17 איש. 17 איש. במכוניות האלה, כמה שהמשקל כבד יותר, אוטו נוסע חזק יותר. אז מה אנחנו לומדים מכל זה? הנה, תסתכל מה אנחנו לומדים, משה, תראה. בדיוק לשאלה שלך. וממנו למדו רבותינו זכרונם לברכה קיום כל המצוות בכלל ובפרט מעשה הצדקה עולה על כולן המגינה ומצילה בפירותיה, צדקה מצילה ממוות. וזה הסיפור שסיפרנו לכם, שאותו חבר שלי, בינתיים כבר זכרונו לברכה, ולפני הרבה שנים, היה צריך לעבור ניתוח מעקפים, פותחים את החזה ונכנסים ללב בפועל, ולפעמים מוצאים אפילו את הלב מתוך הגוף. ובמקום לשלם לרופא, הוא נתן את הכסף שהיה צריך לתת לרופא המומחה, נתן את זה לצדקה, והוא עצמו עבר אצל רופא רגיל את הניתוח, והצליח מאוד מאוד. כי צדקה תציל ממוות. צדקה תציל, זה מה שכתוב. הלוואי שיהיה לי, אני אחלק הרבה. תהיה עשיר גדול, בעזרת השם. ובפרט מעשה הצדקה העולה על כולנה, מגינה ומצילה בפירותיה בעולם הזה, מכל מיני פורעניויות המתרגשות כדכתיב, וצדקה תציל ממוות. אבל עניין מה שאמרת, אנחנו מברכים אותך שתהיה עשיר גדול, וגם מברכים אותך שתחלק הרבה, כי זה שתי ברכות שונות. גם שלא צריך. לא. ברופא הזה. כן. תיתן הרבה צדקה, אבל רק שתדע, גם אם אתה לא עשיר, אז כל אני בוקר... לא, אני כל... לא עובד בכלל. זה מה שאני בא להגיד לך בדיוק עכשיו. לכן, אף אחד לא דורש ממך לתת 20,000, 30,000, תעשה לך קופה, ושים שם כל בוקר חצי שקל, שקל, שקל וחצי, שלוש מטבעות של חצי שקל, זהו. אם זה... מה אתה חושב שצריך לעבוד בשביל להיות עשיר? יש שם 120 אנשים שיושבים לא עושים כלום, מקבלים המשכורת. לפני הקופה, לפני הקורונה, אמר יביא לי קופה, אז הם לא הביא, אין הקופה נעדמה. אז לא צריך קופה, תיקח כוס, תיקח כוס, אז זה הקופה, זה הקופה, זה הקופה צדקה. כוס הזה אני יכול לשים על המקרר הרב, למה אם אני אשים כוס מזכוכית, היא נפלה, הקופה של יעקב נפלה לי כמה פעמים מהמקרר. אז בסדר, חוץ מזה אני יכול להביא לך קופה אם אתה רוצה, זה לא בעיה. אז בלי נדר. אז ה... בעזר השם נעשה ונצליח. אז הנקודה היא מאוד פשוטה. כל יום תיתן לפחות שלוש מטבעות לצדקה. אם אתה יכול שלוש של חצי שקל, או באמצע, או לפני התפילה, או ויברך דוד, שם לתת צדקה. אני משתדל מה שאני יכול. זה מה שאתה יכול, שקל וחצי, שלוש מטבעות של, שלוש מטבעות של חצי שקל. כל יום. כולם אמרו לי, אתה התחרפנת, אני אתה פסיכי, אתה נותן מה שאין לך. כולם נהיו פתאום בוסים שלי היום. אני כבר שמתי לב מהקורונה, הרב, הרי יודעים שחליתי בקורונה. מאז שחליתי בקורונה, כל החברים שלי נהיו מומחים. מומחים, מה צריך לקחת אחרי הקורונה כדי שתהיה חזק? כולם נהיו מומחים. לא למדו רפואה, לא יודעים כלום ברפואה, אבל נהיו מומחים. מה שאתה אומר זה לא הולך לא רק על רפואה, זה הולך בפרט על יהדות, על דת. אנשים שלא למדו אומרים כל מיני דעות. אומרים כל מיני דעות. אנחנו משתדלים כל הזמן להעביר רק מה שכתוב. הרב, איך יכול בן אדם... מישהו מבקש צדקה בפייסבוק, אבא לשבע נפטר, שיר שבע יתומים. איך בן אדם יכול להגיד שהוא היה פרזיט? הוא לא מכיר אותו אפילו. הוא לא עבד כל ימי חייו, למה שניתן לו? מה הקשר בכלל? בן אדם נפטר, שיר שבע יתומים, הרב. משה, יש אנשים חולרות, אל תתייחס אליהם, לא כולם אותו דבר. מה זה, בן אדם, שבע ילדים יתומים, אין להם מה לאכול, אתה מספר לנו... אתה יודע שהוא היה פרזיט, מאיפה אתה מכיר אותו? אתה לא מכיר אותו אפילו. זה הבעיה, מסתכלים על הדתיים בצורה אחרת. זה הבעיה. מה זה השטויות האלה? זה יהודי. דבר ראשון, זה, אתם צודקים שלא
יודעים מה היה איתו. דבר שני, לא לקרוא שמות ליהודי בשום אופן. בשום אופן אסור לחנות שם ליהודי. לא, אנחנו לא חינינו אותו בשום אופן, אנחנו לא באנו, אנחנו לא שופטים אותו, אנחנו לא בורא עולם. מי אני בכלל? ודבר שלישי, שפשוט הוא ברור שצריכים לעזור לאלמנה הזאת. רק מה? אם זה קרן או גבאי או זה שאתה מכיר שהם באמת מחלקים בזה, אז אתה נותן מה שאתה נותן. אבל אם לא, אז אתה צריך לתרוח ולהגיע למקום. זה הרב, שזה דרך איזה, זה דרך איזשהו משהו שלוקחים מהם 20% ממה שאני אתרום יקחו להם בסוף. ויש על זה גם משהו. יש הרבה שקר בכלל. אבל לא הזאת, אבל אי אפשר, כי אתה לא יודע... זה רק הקבוצה הזאת שפרסמה אותה בפייסבוק. לכן... לא, זה לא... בפייסבוק יותר טוב לא לתת. זה בעיה גדולה שם. כל אחד שם שם, אפשר לעשות את זה בקלות, ואתה תשלם, ואולי תלך למישהו שבכלל לא... אתה יודע, נגיד סתם, אני רוצה לתת 100 שקל. אבל אולי מתוך המאה הוא לוקח 70 בשבילו ונותן 30 למשפחה, אתה לא יודע. לכן, משה, תשמע טוב. תשמע טוב. אם אתה שומע שיש דבר כזה אלמנה וילדים, ואתה לא יודע אם זה אמיתי או לא, אז... לא, פה זה לא עניין של אמיתי או לא. שמע. אתה לא יודע כמה הוא לוקח אחוזים מתוך מה שאתה נותן. לכן, מה שאתה יכול לעשות, זה לתת לאלמנה אחרת, אם גם כן עם 7 ילדים, והתקבל. אוקיי, לא, זה בסדר, זה הרב מובן. השאלה היא פה צריך להבין. יש פה משפחה שצריך לעזור לה גם כן, הרב. עוד הפעם, אם אתה עוזר בכמה שקלים, אז בסדר, גם אם גנבו אותך, בסדר. אבל אם מדברים על סכומים, אני מדבר על סכומים, כמו שמכיר אחד שגייס לאלמנה 18,000 דולר. אז זה כבר צריך לדעת שבאמת הכסף מגיע. לא... חייבים לדעת שהכסף מגיע למקום הנכון. חייבים לדעת, כמו שהרב אומר, אתה נותן לו 200 שקל, הוא הולך עושה עם זה פייס. ובמקום לקנות אוכל לילדים, הוא הרוויח פעם בפייס את 100,000 שקל, אבל מאז הוא מפסיד כל הזמן. כן. נכון. אז צריך לדעת, מוישה שלנו, אתה שומע? אני גם הרב שהרב נותן לשכנות ולזה שאין להם, אני גם הולך למכולת, אני אומר לו בלי סיגרות ואלכוהול, רק אוכל. כן, זה דבר שהכרחי ביותר, שאם משלמים למכולת של מישהו כזה, אז זה מפורש בלי סיגריות ואלכוהול, ולא רק זה. אני מכיר מישהו שהוא עובד שתי עבודות הוא עובד, אבל מה מעשן, ישבתי איתו ועשיתי איתו חשבון, כמה עולה לו הסיגריות במשך שנה, שתי מזכורות. והוא אומר שהוא מתמוטט כי אין לו אוכל להביא. היה נפגר הרב. שתי מזכורות, שנתי. אני שעבדתי בצוות אוריקן הרב, היה מסיים את אוריקן, אני הולך לחלק עיתון גלובס, כי הסיגריות שלו זה המזכורות שהוא מקבל שם, אלה 700, 800 שקל בחודש. אז לכן בן אדם צריך לעשות חשבון, כי זה לא משחק הדברים האלה, אתה לא יכול לאשן סיגריות על חשבון זה שעוד מעט מוצאים אותו מהדירה כי אין לו לשלם. שתי מזכורות שנתיות. יש לי שכן בבניין שמעשן ככה, 5,000-6,000 שקל כל חודש סיגריות, הוא ואשתו. שלא לדבר על הבריאות, כן? הוא כבר גמור, לא יכול לעלות מדרגות, אבל סיגריה תמיד בפה. עשו לו, לקחו לו ורידים מהרגליים, עשו לו מעקפים, החזירו אותו, ועוד פעם זה, אני אומר, תזרוק את הרעל הזה, הוא לא יכול. לרים סלים של השוק, אני צריך לעזור לו. לא יאמן. זה טירוף, הרב, זה טירוף. טירוף. אנשים... וואלק, אין להם מה לאכול, על הסיגריות הוא לא יוותר. על הסיגריה הוא לא יוותר. אני עצמי הופתעתי כשעשינו את החשבון, הרי לא יודע כמה הולך חבילת סיגריות. אז עשינו את החשבון, יצא שתי מזכורות, אתם יודעים מה שזה? הוא מתקיים רק מ-10 מזכורות שנתיות. שתי מזכורות הולכים לסיגריות.
אחרי זה בוכים שאין לאכול, שעוד מעט זורקים מהבית. תכפיל את זה בעשר שנים, זה 20 חודשים. 600,000, 700,000. זה מטורף הדבר הזה. רק לעשות את החשבון הזה. חוץ מהבריאות, חוץ מהבריאות. אתה יודע מה זה? מתוך 12 מזכורות, שתי מזכורות להוציא על סיגריות? אז אומר לנו שהצדקה, אז מה לעשות, משה שלנו, מה לעשות? אומר לנו אדמו"ר הזקן כל יום לתת צדקה. הרב, מה זה מה לעשות? זה פשוט לתת איפה שאתה יודע שהכסף הולך למקום הנכון, הרב. כן, אבל אני מדבר על כל יום, אז אתה לא כל יום מעביר, אז תעשה קופה. הרב נתן לי עצה טובה, אני אשים היום קופסה. הקוס הזאת, אני אשים. זה לא בעיה הקוס הזאת לעשות אותה. אבל אנחנו, אתה רוצה לתת צדקה, אתה צריך לדעת, הרב, למי שאתה נותן, שאתה סומך עליו ב-100% שהכסף הולך לאנשים, הרב. נכון, אמת. אז מוישה שלנו, תקשיב, כל יום שלוש מטבעות של שלוש מטבעות של חצי שקל תשים, כל יום. אפשר או לא אפשר? אפשרי, בטח שאפשר. לא, אפשר. בסדר, אז זהו, לא מדברים פה שתיתן 3,000 שקל ביום ולא 50,000, שלוש מטבעות ביום. וביום שישי כמה מטבעות? גם בשביל שבת. כפול. זהו, נכון, 6, כי זה עבור יום שבת, נכון. נכון. אז זה, אז מהזריזות של אברהם אבינו, למדו רבותינו זיכרונם לבחל קיום כל המצוות, כל המצוות צריכות להיות בזריזות, בכלל ובפרט מעשה הצדקה עולה על כולנה, מגינה ומצילה בפירותיה בעולם הזה, מכל מיני פורניות המתרגשות כדכתיב, וצדקה תציל ממוות, ולא רק ממוות צדקה מצילה, גם מייסורים, וכל שכן, משאר מיני איסורים הקלים ממוות, אז צדקה מצילה גם מאיסורים. כל יום לתת צדקה, אז אמרנו כמה. מה הולך פה? כמו שכתוב, שטוב לנו גם בעולם הזה. להקדימה כל מה שאפשר, שרי אדם נידון בכל יום. אז למה לתת כל יום צדקה ולא פעם בחודש? לתת, גם אפשר לתת את הסכום הגדול פעם בחודש, ואת הסכומים הקטנים כל יום. למה? כי אדם נידון בכל יום. אז בבית דין של מעלה, שדנים אותו היום, אז רואים שהוא נתן צדקה. אז כל יום אדם נידון. עכשיו אנחנו עמוד 266. אך גם זאת מצאנו, ראינו בעבודת הצדקה מעלה פרטית גדולה ונפלאה, אין ארוך אליה להיות מעשי הצדקה נעשית בפעמים רבות, וכל המרבה הרי זה משובח, ולא בפעם אחת ובבת אחת. גם כי הסך הכולל אחד, וכמו שכתב הרמב״ם ז"ל בפירוש המשנה, ששנו חכמים ז"ל והכל לפי רוב המעשה. אם יש לך אפשרות, דוגמה, סתם דוגמה, יש לך 90 שקל לחודש לתת מעשר, 90. אז אתה נותן כל יום, אתה נותן כל יום 3 שקל. ובסוף החודש לכמה הגעת? ל-90, 3 כפול 90, ואז אתה לוקח את ה-90 ונותן אותם. אז זה עדיף, כי עדיף לתת הרבה פעמים, אפילו שאתה תגיע לאותו סכום, לתת מאשר בבקה אחת סכום אחד גדול. אבל כל זה מתי? כל זה כשאני לא לפניך. אבל אם אני לפניך, אדם הולך למות, אז תגיד לו תוך, הנה עכשיו אני חותך לך זית לחצי, קח חצי זית, החצי השני מחר. ואת הסנדוויץ', הנה אני חותך לך פה פס קטן, והפס השני מחר. לא, לא, זה לא על זה מדברים. זה לא על זה מדברים. מדברים על זה שאני לא לפניך. אם אני לא לפניך, אלמנה לא לפניך. סתם דוגמה, אתמול, מישהי שבלת לעזב אותה, השם ירחם, שיר אותה עם 5 ילדים, ולא עוזר לה כלום. אז היא אומרת לי, כרטיס אשראי לא עובר, לא נותנים לי לקנות לחם, אז מה, שאני עמוד ברעב? אז תדעו כלל מאוד מאוד
חשוב בצדקה. כלל מאוד מאוד חשוב בצדקה. אם זה אוכל, אתה עוזב את הכל. יכול להיות שאתה עכשיו אפילו נוסע לבדיקה אצל רופא. אתה עוזב את הכל, ואתה נותן לאכול משהו, פרוסה עם אבוקדו, לאכול זה, זה עכשיו, זה עוזב את הכל. ואם היא בעיר אחרת, אז בסדר, לכי למכולת, עכשיו אתה משלם ל-100 שקל, תקני לחם וקוטג' ואני יודע מה, סרדינים, לא יודע מה. תקני משהו לאכול. אם אין מה לאכול, העולם נאטם, אתה סוגר את הכל, סוגר את הכל, ונותן לאכול עכשיו, אם אין אוכל. אבל אם לא מדברים על אוכל, אולי מדברים על אוכל, אבל זה לא שכרגע הולכים למות מרעב. זאת אומרת, אתה נותן לה בסוף השבוע לכל השבוע הבא, ומזה היא מתקיימת. אז זה בסדר, אין שום שאלה בכלל, כי זה לא עכשיו או שמת, כמו הסיפור עם... למשל בארץ ישראל, אנחנו לא חיים במדינה כזו קרה. אז אם נתקו למישהו את החשמל, אפשר לחכות עוד שעה, שעתיים, שאני אחזור מהרופא. אבל האוכל צריך עכשיו לאכול, ואדם לא יוכל, יכול למות. נכון, כמו הסיפור עם רבי נחום איש גמזו, שאני מת. האף סובל מסכרת, יש ארוחה שהוא חייב לאכול בזמן. אם אדם סובל מסכרת לא יוכל, יכול להיות לקרוא לו משהו. נכון, באמת. אז אם אין אוכל, זה אתה עוזב את הכל. ניגש אליי, אני חושב שאולי או פעם או פעמיים בחיים זה קרה לי. ניגש אליי מישהו שאני מכיר אותו, ואומר לי, אני מהבוקר לא אכלתי, ובדיוק באתי לתפילת ערבית. התפללתי ערבית? לא. ניגשתי איתו לזה, קנינו לו סנדוויץ' וזה. תפילת ערבית יכולה לחכות, היא לא מורחת. נכון. חייב, מה נעשה? נכון. הוא אומר לי, מי הבוקר לא אכלתי? חשבתי, מה, איך יכול להיות? בוא, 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 בוא. בזה אין שאלות בכלל. בזה אין שאלות בכלל. בזה אין שאלות בכלל. זה מה שכתוב בשולחן ערוך, שמי שלא נותן צדקה נקרא בליעל. מה זה בליעל? עבודה זרה. מעלים עיניו מן הצדקה, זה הולך על זה, על אוכל. לא על מישהו קרועות לו הנעליים. אז בסדר, אז כמה חבר'ה יכולים לעשות? זה 10, זה 10, זה 5, זה 5, קונים לו נעליים. אבל אוכל זה אין להתעלם. אם מישהו רעב, ולא התפקיד שלי לבדוק אם הוא אומר לי את האמת או לא אומר לי את האמת, אולי הוא כן אכל ארוחת בוקר. ולא, אמר לו אכלתי, עכשיו אתה עוזב את הכל, עכשיו אתה נותן לו לאכול, בלי שום חוכמות. רב אבי. מה? רב אבי. עזריאל מדבר, עזריאל. מה שלומך, עזריאל? ברוך השם, פשוט אני נכנסתי עכשיו והזכרתי סיפור בחיים שלי, שראיתי בן 18, וישבתי באיזה מקום, גן כזה בשביל ילדים, פתאום רואה אותי איזה בן אדם, שואל אותי, בוא תתקרב אליי, אני רוצה לשאול אותך משהו. כזה בן אדם גדול, חזק, לא יודע אם זה היה יהודי, זה היה ברוסיה. והוא אומר לי, מסתכל על פנים שלי ואומר, אם זה אתה לא תיתן לי עכשיו 3 רובל, אני עכשיו יצאתי מהבית סוהר, ואני הולך לגנוב, אם זה אתה לא נתן לי 3 רובל. אני נתתי לו. טוב עשית. אנחנו סיפרנו את הסיפור, אם אתה לא שמעת אותו, אז אני אחזור בקיצור. כן. סיפרנו את הסיפור עם רב שלמה קרליבך, שאני חוזר על זה רק בשבילך, כי אני חושב שרוב החבר'ה כבר שמעו את הסיפור הזה. אז רב שלמה קרליבך הלך ברחוב, והיה שם קושי בניו יורק, קושי, בארלם. יושב קושי, לא אכל, אין לו כסף לקנות אוכל, לא שתה, והחברה שלו עזבה אותו, נשבר לו הלב. ישב מבוס כזה, וזה בריק שלמה קרליבך, שואל אותו, היי מן, מה המצב? אומר לו, תשמע, אני רעב, אין לי מה לאכול, והחברה שלי עזבה אותי. בריק שלמה קרליבך אמר לו, בוא. אבל אני, רק שנייה, אני לא מספר נכון, כי צריך לספר לפני זה. אחד נסע בארלם,
בימים ההם. היום זה עדיין לא, גם עדיין מסוכן שם. קיצור, הגיעה חבורה של קושים, הוציא אותו מהאוטו, הוא היה לבן, יהודי. הוציא אותו מהאוטו, הפכו את האוטו, התחילו להרביץ לו, הורידו לו את הג'קט, לקחו לו את הארנק, קחו את כל הכסף, והם ממשיכים להרביץ לו, ובינתיים מהארנק שלו נפל תמונה של רב שלמה קרליבך. אז פתאום בא הביג בוס שם, הבריון הכי גדול, רואה את התמונה של שלמה קרליבך, רב שלמה קרליבך על הרצפה, הוא אומר לחבר'ה, עצרו, מי זה? שואל את היהודי, מי זה? הוא אומר לו, זה הרבי שלי. הרבי שלך? תחזירו לו מיד את הכסף, הוא עצמו מנקה לו את החליפה, מלביש לו את החליפה, מנקה אותו, תהפכו את האוטו חזרה, הופכים את האוטו חזרה. אז הוא אומר לו, אתה בטח רוצה לדעת למה אני הצלתי אותך. אז הוא אומר, כן. אז הוא אומר, אני הייתי לפני הרבה עשרות שנים, חברה שלי עזבה אותי, לא היה לי מה לאכול, לא היה לי מה לשתות, והופיע רב שלמה קרליבך עם גיטרה. שואל אותי, היי מן, מה העניין? אמרת לו, אין לי מה לאכול. אמר לו, אין לך מה לאכול, בוא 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 בוא. לקח אותו לסעדה של גויים. מה אתה רוצה? אכל סנדוויץ' כזה, סנדוויץ' כזה, איזה שלוש בקבוקי בירה. בסדר. רב שלמה קרליבך שילם לו. ואחרי זה הוא יושב שם, אחרי זה רב שלמה קרליבך יושב שם ומנגן לו. מנגן לו שירים חסידיים. איזה פסוק הוא קיים רב שלמה קרליבך? אשלך לחמך על פני המים כי ברוב הימים תמצאנו. ובסוף מי ניצל מזה ממוות? תלמיד שלו. אז זה שנתת לגוי הזה שלוש רובל, אתה לא יודע מה קרה כך וכך שנים אחרי זה. הבנת, עזריאל? כן. ברוך השם. כן. אשלך לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. וסיפרת לכם גם שיש ערבים כאלה, שהתחילו לעזור ליהודים רק בגלל שיהודי הציל אותם. נתן להם לחם, נתן להם זה, נתן להם... לא כל הערבים הם מחבלים. המחבלים זה דינם אחד, מוות. אבל לא כל הערבים הם מחבלים. סיפרת לכם שבחברון, בית כנסת אברהם אבינו, מי שגילה את הבית כנסת, זה היה שוטר, שהיה שוטר ערבי, שהוא היה בזמן המנדט עוד שוטר. והוא הכביא בבית שלו יהודים, בתרצח. בתרפת, הוא הכביא יהודים בבית שלו, ובמשך 50 שנה ערבים הכרימו אותו על זה שהוא הכביא יהודים. הוא הציל יהודים בפועל ממוות. הציל יהודים ממוות בפוגרום שהיה בחברון, הוא הכביא יהודים בבית שלו. אז לא כולם מחבלים. לא כולם מחבלים. הדין של המחבלים הוא ברור, אבל לא כולם מחבלים. לא כולם מחבלים. ואני מכיר בפועל אנשים כאלה שהצילו יהודים, בזכות זה שיהודים הצילו אותם. בפועל. ממש בפועל. כנראה אליהו הנביא היה. יכול להיות, וגם יכול להיות סתם ערבי. יכול להיות גם אליהו הנביא. אבל הערבי הזה של חברון, הוא יראה איפה... בכנסת לאברהם אבינו היה מכוסה ב... כשהרב מדבר על השוטר הזה שעזר ליהודים והחרימו אותו, הרי היה את המשפחה הירדנית הזאת שקרה לבן שלהם שנולד יצחק רבין. בסוף הם באו פה לישראל, הבן שלהם התגייר, נהיה יהודי. אתה מבין למה החרימו אותם שם על זה שהם קראו... שמע, היה ניסיון פיגוע שאני זוכר, שהיה עוד ברמלה אני חושב, ואיזה מקומי... הציל את היהודים שבאו לשם. אחר כך באו רצו לעשות לו פגרום, גם אותו הבאנו לפה ברק, לא הייתה ברירה, יורגים אותו. הוא, אתה יודע, בן אדם שלא יכול להיות רע, הלך עזר ליהודים, מה, ייתן למישהו להרוג בן אדם רק בגלל שהוא יהודי, זה לא נראה לו הגיוני. הציל אותה, ובסוף היה צריך פה לקבל אזרחות, למה, לא, כי כל מה תקפו אותו. פרנסה לא נתנו לו שום דבר. אתה יודע, אני
כשהייתי בצבא לפני עשרות שנים במילואים, אז עשינו פעם אימון, אני לא זוכר איפה בדיוק זה היה, אבל זה היה איפשהו בצפון, והיה שם כפר שצהל שומר עליו, זה כל הכפרים של אלה שפעם שיתפו פעולה עם ישראל, ולצערנו שרפו אותם בלשון החבר'ה, זאת אומרת שגילו אותם והם היו צריכים לברוח מהקומות שבהם הם גרים, וישראל בנו להם כפר מיוחד שלהם, והאימונים שלנו היו לידם, ויש עליהם שמירה שאף אחד לא התקרב לשם, כל המשתפי פעולה. אבל אנחנו קצת אשמים בדברים האלה, כי הרבה מהם התגלו בגללנו, כמו שידוע. מסרו להם את המידע. מה? ישראל מסרה להם מידע, לערפאת וכו'. יכול להיות, לא יודע. ידוע, מה? בסדר, יכול להיות. עשו הסכמים, זה חלק מהסכמים, נתנו להם את... מיד הרגו אותם, כמעט כולם. איזה שטות. והנה מלבד כי הרמב״ם זל ביר היטב טעמו ונימוקו כדי לזכך הנפש על ידי ריבוי המעשה, הנה מקרא מלא דיבר הכתוב פעולת צדקה לחיים, דהיינו שפעולתה וסגולתה להמשיך חיים עליונים מחיי החיים, אין סוף ברוך הוא לארץ החיים, היא שכינת עוזנו, שעליה נאמר ואתה מחיה את כולם, והיא סוכת דוד הנופלת. הנופלת, עד אפר, כמאמר הזל, גלו לאדום שכינה עמהם חולה, כי בהתערות הדלתתה להחיות רוח שפלים, דלת לה מגרמי כלום, התערות הדלאלה, ובפרט בהתנדב עם להחיות יושבי ארץ החיים ממש, ודי למבין, וכל משכיל על דבר גדול ונפנה כזה, ימצא טוב טעם ודעת כמה גדולים דברי חכמים זיכרונם ברכה. שאמרו שהכל לפי רוב המעשה. דהיינו, מעשה הצדקה נעשה בפעמים רבות, להמשיך חיים עליונים, לייחד ייחוד עליון פעמים רבות. והיינו נמי, כן, מה שכתב הרמב״ם, לזכך הנפש, כנודע מזוהר הקדוש, דשכינה נקראת נפש. כי היא חיינו ונפשנו. כדכתיב, כי שחה לאפר נפשנו. ולכן אמרו רזל גדולה צדקה שקרב את הגאולה להקימה מאפר מעט מעט עד כי יבוא שילו. לפני שנסביר מה שכתוב פה, יש נקודה שאני רוצה להסביר לכם, דיברנו מזה לפני הרבה שנים. הנקודה היא כזאת, שים לב, בעניין הצדקה. אם אתה יודע לאן הצדקה הולכת ומי הגבאי ומה עושים איתה, אז שם אתה יכול לתת סכומים גדולים. אם אתה לא יודע, אפילו שמצלצלים אליך בטלפון ושכנעים אותך וכו', אז במקרה כזה תן 18 שקל, 20 שקל, כי אתה לא יודע. עכשיו דוגמה, נגיד כן שכנעו אותך. זה אין בעיה, רוב המוסדות הגדולים, מי שרוצה לדעת אם המוסד הזה באמת קיים, אז תרשמו לכם עכשיו בגוגל גייד סטאר, ואז אתה רושם את השם של העמותה, מיד מופיע לך, מה התקציב שלה, כמה מסקרות הם נותנים, הכל מופיע לך. ואז אתה רואה אם מה שהם אומרים זה אמת, ואם מה שהם אומרים זה אמת, אתה אפילו לא חייב בטלפון. אתה נכנס לאתר שלהם, אתה רואה שבאמת עושים, אתה רואה את כל הפעילות שלהם, אתה יכול לראות כל דבר ב... בגיידסטאר הזה, אתה כותב שם עמותה, מיד עולה לך עמותה. ואז אתה נכנס לאתר שלהם, תורם באתר כמה שאתה רוצה, 18, 20, 180, כמה שאתה רוצה. כי מה שאמיתי, אז אפשר לתת סכומים גדולים למה שאמיתי. אבל אם סתם בא בן אדם ואומר לך כך, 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 בסדר, או שכן או שלא. סיפרת לכם את הסיפור, שהוא נכנס לאדמור מסתמר ובחה שהבת שלו צריכה לעבור ניתוח $1,000,000, אדמור מסתמר נתן לו כל הכסף שהיה לו על השולחן, ושיצא, הגבאים אמרו לו, אין לו בכלל ילדה. אז מה אדמור מסתמר אמר? אוי ווי, מה עם הכסף? מה פתאום? הוא אמר, ישתבח שמו לעד, שלא צריך להתפלל על ילדה שתהיה בריאה. לא עניין אותו הכסף. אז כדי שתתנו, אז צריך לתת במקומות שבאמת צריכים. זה או שאתה מכיר את הגבאי, או שאתה מכיר את המוסד, אז שם אפשר לתת את הסכומים הגדולים. ומה שאתה לא מכיר, אז כדי לצאת ידי חובה, אתה יכול לתת 18 שקל, 20 שקל.
ואם באמת המקרה נוגע לך מאוד מאוד, ואתה באמת רוצה את זה, סל המשרדים שלהם, תיתן, תשלם להם שמה. או שדברר, או שמישהו ילך בשבילך, אם באמת אתה רוצה דווקא לעזור למקרה הזה וכו' וכו'. אבל לצערנו הגדול, כמו ששלמה אמר, יש הרבה אמיתיים, ויש גם לא אמיתיים. אז כדי שאתה תיתן לאמיתיים, אתה תיתן למי שאתה מכיר. אתה תיתן למי שאתה מכיר. אל תיתן למי שאתה לא מכיר. אם אתה רק לצאת ידי חובה, בסדר, מישהו נכנס לבית כנסת, אין בעיה שתיתן לו שקר 2-5. אבל יש דברים שהם אמיתיים. סתם דוגמה, אצלנו בבית כנסת יש מישהו, שהוא עצמו נכה צהל, ואשתו קרתו לה את שתי הרגליים, מסקרת לו על אף אחד בישראל, ושלושה ילדים טיפוליים נפשית. אז פעם הוא ניגש למישהו, והוא קצת אמר לו מילים חזקות, אחרי זה ניגשתי לבן אדם הזה בצד, בלי שאנשים שמעו, וסיפרתי לו מה עובר על הבן אדם הזה. אז אוי אוי אוי, רץ מהר לבקש סליחה ולתת לו סכום גדול, לפי ערך. אז להעליב אין שום אישור, אין שום היתר. שאם אתה חושד בו שהוא גנב, א', אתה לא יודע מה הסיפור שלו, או אמיתי או לא. אז אתה יכול לתת לו משהו. האם אתה רוצה לתת לו משהו גדול? תברר אם זה אמת או לא. תברר. בן אדם הזה יש לו תעודת נכה, ואשתו השם ישמור שתי רגליים קרתו לה. אוי, לא חסר. לא חסר. לא חסר. אז מה שרצינו להגיד לכם זה שאם אתם לא מכירים, אתם יכולים לתת 2 שקל, 5 שקל, 10 שקל, 18 שקל. בסדר. גם אם זה לא אמיתי, הוא צריך לאכול, נכון? נגידו שיקר אותך. יש לו כסף. אז תכוון שהכסף שאתה נתת לו, ה-18 שקל שאתה נתת לו, זה הולך לאוכל שלו. הוא צריך לאכול? גם עשיר צריך לאכול? צריך לאכול. אז נתת אוכל לעשיר. מה קרה? כלום. עשית צדקה. אתה תכוון בראש, הכסף שאני אתן לו זה עבור האוכל שלו. ואם תגיד זה מסומם, מסומם אסור לתת. אמרנו צריכים לתת לו אוכל, אבל לא כסף. אז נגיד שבכסף שלך, הוא מקבל כסף מהרבה אנשים, קונה בזה סמים ואוכל. אז אתה תכוון בראש, הכסף שאני נותן, זה עבור האוכל של העני הזה. או לא אני, לא משנה, זה לא חשוב בכלל. זה עבור האוכל שלו, אז עזרת אני יהודי באוכל, מה קרה? ולא רק זה, מי שכולנו משלמים מיסים, 17% מע"מ, כל פעם שאתה קונה משהו, יש לך 17% מע"מ. אז תכוון או תגיד בפה, כל המיסים שאני משלם למדינה, הכסף שלי הולך אך ורק לענייני קדושה. כי יש משרד לענייני דת שעוזר במקוואות, הכסף שלי לא הולך לשלם לאש"ף, הכסף שלי הולך עבור העניינים, ככה תכוון או תגיד בפה, הכסף שלי הולך רק לענייני קדושה, לבנות מקוואות, לבנות בתי כנסת, עזרה לאלמנות, עזרה ליתומים, המדינה הרי עוזרת לנזקקים. אז זה הכסף, ככה תכוון, שהכסף שלי הולך רק לזה. במיסים הכסף שלי הולך לזה. אז באמת הכסף שלך הולך לזה. אז הנה המיסים שלך גם כן, המיסים שלך זה גם כן הולך לזה. כל מה שאתה קונה אתה משלם 17% מיסים. כל מה שאתה קונה, קנית קולה, כמה עולה קולה בימינו? כמה עולה קולה? משהו אחר לא משנה. 10 שקל. שקל 70 מתוך זה, זה מיסים. אז השקל 70 הזה זה למצוות. המע"מ שלי הולך למצוות. ככה תכוון וככה תגיד בפה. כמו שאני אמרתי עכשיו, ותכוון את זה. אז אומר לנו פה אדמו"ר הזקן, למה אתה צריך לתת הרבה צדקה? א', כי השם ציווה. כולם מסכימים, בסדר? נפלא. דבר שני, כי השני צריך. כמו שרבי נחום מאיש גמזו, הוא מת. אז היה צריך לתת לו לאכול. אז דבר שני, כי הוא צריך. אבל דבר שלישי, זה לזכך את הנפש. של מי לזכך את הנפש? של הנותן.
לזכך את הנפש של הנותן, אז לפי זה, כדי לזכך את הנפש שלי, צריך לתת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לכן עדיף לתת את אותו סכום, במקום אתה עכשיו נותן 1,000 שקל בחודש, אז אתה נותן את זה ב-20 לזה, 20 לזה, 20 לזה, 20 לזה, 50 פעם, נהיה 1,000. אותו סכום, אותו 1,000, רק שאתה נותן את זה הרבה פעמים. למה הרבה פעמים? הרבה פעמים זה כדי לזכך את הנפש שלי. הבנתם? אבל כל זה מתי? והגדרתי את זה הסבר היטב. אם אין אני לפניך ויש לך 1,000 שקל לתת החודש לצדקה, ואז תיתן 20, 50 פעם. למה? כדי לזכך את הנפש. כי זה 50 פעם לתת 20. אז הנפש מזדככת 50 פעם. אבל אם אני לפניך ואין לו מה לאכול, אז לא עושים את החשבון הזה, אני עכשיו מזכך את הנפש שלי, הפוך. מה אתה חושב על עצמך באותו רגע? מיד רצים ונותנים לו את האוכל או מה שהוא צריך באותו רגע. או דוגמה אחרת. נגיד, יש מישהו שהוא עובד טוב ומפרנס את המשפחה שלו, אבל אתם יודעים, צרכי עמך מרובים, ואין לו לשלם את הרישיון של האוטו מסע שיש לו. טסט, רישיון, שזה 2,300 שקל. אז מה, תיתן לו 2,300 פעם שקל היום, מחר זה תגמור בעוד 2,300 ימים? מה פתאום? פה זה העבודה שלו תלויה בזה. אם אתה לא נותן לו עכשיו, מדברים על מי שיש לו, לא מדברים על מי שאין לו. או שאתה תאסוף מכמה חברים. אם אתה לא נותן לו עכשיו 2,300 שקל, אז מחר הוא הפסיד 1,000 שקל שהוא היה יכול לעבוד, ומחרתיים עוד 1,000, ועוד כי אי אפשר לנסוע עם אותו בלי רישיון, אז ובלי טסט. אז במקרה כזה, אל תעשה את החשבון, נתן לו שקל, שקל, 2,300 ימים, הנה שילמתי לו את 2,300 שקל. לא, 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 לא. תשלם את כל 2,300 ומחר הוא יעבוד, ומחרתיים הוא יעבוד, אז מחר הוא לא נופל על האנשים, ומחרתיים, ושנה שלמה, עד הטסט הבא אולי הוא לא נופל על האנשים, וב-2,300 שקל שלך יהודי עובד, זה חסד הרבה יותר גדול. זה כי גמילות חסדים, זה שאתה גורם לו לעבוד, זה יותר מאשר צדקה. אז אתה שילמת לו את הטסט והרישיון, אז עכשיו הוא יעבוד, הוא לא מחפש צדקה, הוא לא מבקש בכלל צדקה. הוא לא חי על צדקה, הוא חי על יגיע כפיו. אבל הוא נתקע שאין לו לשלם את ה-2,300 שקל. אז זה אל תגיד, טוב, אני רוצה לזכך את נפשי. אל תזכך את נפשך, תעזור. ובזה שתעזור, בוודאי תזכך את נפשך. אז פה אומר לנו אדמור הזקן, בתניא קדישא עמוד 266, הוא אומר לנו כשאני לא לפניך, כשהנצקק לא לפניך, אז אתה צריך להרבות בצדקה, כמו שאתה שם בקוס, אתה שם בקוס שקל וחצי, שקל וחצי, שקל וחצי, בסוף החודש אתה הופך את זה לשטרות, ונותן את זה לצדקה שהחלטת. אז נתת המון צדקה, כל יום לדוגמה 3 מטבעות, ובסוף החודש זה 90 שקל, שזה 270 מצוות, כי כל מטבע זה מצווה. אז אותו 90 שקל שתכננת לתת, אבל אני לא לפניך עכשיו, או המוסד לא לפניך, אז עשית 270 מצוות של צדקה, זה לזיכוך הנפש. לא לשים פעם אחת 90, אני עכשיו פטור לחודש, אלא לשים, עשיתי חשבון לא נכון, מחילה מכבודכם, כי עשיתי לפי, כן, של שקל ליום, שקל, 3 שקל ליום, 3 מטבעות של שקל, אז זה 270 מצוות בחודש. 270 מצוות, אז זה אתה מזכך את נפשך. אבל זה לא כשאני לפניך או הנזקק. זה תזכך את נפשך כשאתה שם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה לזיכוך נפשך. זה מה שאומר לנו פה אדמור הזקן. כדי לזכך הנפש על ידי ריבוי המעשה. אז לחלק את אותה צדקה, לחלק את אותה צדקה, אבל בהרבה הרבה הרבה פעמים, כשאני לא לפניך. אז זה עבודת הצדקה, מעלה פרטית גדולה ונפלאה, אין ארוך אליה, להיות מעשה הצדקה נעשה בפעמים רבות, זה נקרא עבודת הצדקה.
מה זה עבודת הצדקה? עבודת הצדקה זה לתת יותר מההרגל שלך. אם אתה רגיל, נגיד אתה הולך לבית כנסת, שכל יום באים בו 10 אנשים, וכל אחד מהם אתה נותן 2 שקל, וההרגל שלך הוא לתת 20 שקל ביום, אתה תה 10 מצוות. עכשיו, אז מה עבודת הצדקה? עבודת הצדקה, שברגע שהתרגלת לתת שקל, שתי שקל, כי עלית משקל, עכשיו תעלה 3 שקל. זה עבודת הצדקה. שזה לא נהפך לך לרגילות. אם זה נהפך לרגילות, זה לא עבודת הצדקה. עבודת הצדקה, במילים פשוטות של החבר'ה, זה כשזה נוגע בקישקס. ברגע שזה נוגע בקישקס, זה עבודת הצדקה. זה לא נוגע בקישקס, זה לא עבודת הצדקה, זה רגילות. אז לכן, לזכך הנפש על ידי ריבוי המעשה, הנה מקרא מלא דיבר כתוב, פעולת צדקה לחיים. זאת אומרת, שמה קורה כשאתה נותן צדקה לנזקק? אתה ממשיך לך חיים מלמעלה, מחי החיים. דהיינו שפעולתה או סגולתה להמשיך חיים עליונים מחי החיים, אין סוף ברוך הוא, לארץ החיים היא שכינת עוזנו. אז אתה על ידי הצדקה שלך, אפילו שקל או חצי שקל ביום, אתה על ידי הצדקה שלך ממשיך חיות אלוקית לשכינה. שזה שורש נשמות ישראל, שהיא כביכול נמצאת בגלות יחד איתנו, ועל ידי הצדקה, יותר מכל המצוות, ממשיכים חיות לשכינת עוזנו. שעליה נאמר, ואתה מחיה את כולם, והיא סוכת דוד הנופלת. מי זה סוכת דוד הנופלת? זה השכינה. לאיפה היא נופלת? לתוך הקליפות. מה היא עושה בקליפות? גלות השכינה בגלל העבירות של השלום. בגלל העבירות. וכשתהיה הגאולה היא תצא משם. והיא סוכת דוד הנופלת עד דפר, כמאמר הזל, גלו לאדום שכינה עמהם חולה. כי ביתרות הדלתתה, להחיות רוח שפלים, דלת לה מגרמי כלום, ביתרות הדלילה, ובפרט בהתנדב עם להחיות יושבי ארץ החיים ממש ודל. אז בזמנם היו שולחים צדקה לארץ ישראל, גם היום זה קורה. גם היום זה קורה, אנשים בחוץ לארץ שולחים צדקה דווקא לארץ ישראל. אז רק שתבינו, נתת לכם את הדוגמה, שאדם שנותן פה דולר אחד, אדם בחוץ לארץ צריך לתת $1,000 כדי להיות שווה, כשהמצווה שלו תהיה שווה לדולר בארץ ישראל. ואם נתת $1,000, אז הוא צריך לתת $1,000,000. ואם נתת $100,000, אז הוא צריך לתת $100,000,000. כדי להיות בדרגה שלך של המצווה. רגע, הרב. אני עכשיו תרמתי סתם דוגמה לחבד בתאילנד 2 שקל, אבל תרמתי אותם פה בארץ ישראל. אז זה נחשב, צדקת ארץ ישראל, כי עשית את המצווה בארץ ישראל. אם הייתי תורם לאותו מוסד באותו יום שהייתי בתאילנד, זה היה נחשב פחות. אם היית בתאילנד, אז כן, אבל אל תעשה את החשבון הזה. כי ברגע שאתה שם, אתה צריך לתרום שם. כן, לא, אני פשוט, כשהגעתי לארץ, תרמתי להם. אז יש לך ערך יותר גדול למצווה. כי מצוות שנעשות בארץ הקודש, יש להם, כדי שיהודי יהיה לו, כדי ינח את התפילין פה בארץ, אז יהודי בחוץ לארץ, כך אומר החפץ חיים, צריך להניח 13 פעם. תפילין כדי שיהיה לו את המצווה שלך פעם אחת בארץ ישראל. ואם עשית את זה בכותל, זה אולי פי 100. ואותו דבר אצל רבי שמעון בר יוחאי וכו'. יש מקומות שזה שם, זה לא מכונית ולא מטוס, זה טיל. אז לכן, וכשישבו אז בחוץ לארץ בימים ההם, ותרמו לארץ ישראל גם היום, אבל זה לא כמו אז, כי אז היה עוני משווה והיה רעב. אז כשתרמו לארץ ישראל, זה נחשבת להם צדקת ארץ ישראל, אפילו שעשו את זה בחוץ לארץ. להחיות יושבי ארץ החיים, אבל מה העניין העיקרי? מה קורה כשאתה נותן צדקה? אתה התעוררת למטה לתת למי שאין לו, אז הקדוש ברוך הוא מתעורר למעלה, לתת למי שאין לו, מי זאתי? השכינה. אז מי כביכול, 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 עורר את הקדוש ברוך הוא להשפיע על השכינה? אתה. על ידי הצדקה שלך פה למטה. זה הנקודה שרוצה האדמו"ר הזקן להגיד לנו. אתה צריך לדעת, דע מה למעלה ממך.
אז זה לפי הפשטה שיש עליונים ויש את הקדוש ברוך הוא למעלה מאיתנו, אבל לפי החסידות אומר לנו המגיד הקדוש, דה מה למעלה ממך, הפירוש של זה דה כל מה שלמעלה ממך, דוגמה הצדקה, תת הצדקה, ואתה מעורר למעלה את הקדוש ברוך הוא להשפיע לשכינה, זה ממך, עשית התערות הדלתת, התעוררות מלמטה, הקדוש ברוך הוא עושה התערות מלמעלה, ואותו דבר כמו שדיברנו באדמור האמצעי, שמחה וענבה, מעוררים את השמחה והענבה של אצל הקדוש ברוך הוא כדי להשפיע למטה. אז מי, הקדוש ברוך הוא ברא את זה בצורה כזאת שהוא רוצה שאתה, מה אנחנו? אנחנו סך הכל, יש לנו ביד מה? את המפתח. כמה עולה מפתח? $5. אבל הרולס רויס לא נוסע בלי ה-$5 האלה. אז אתה למטה עושה עם המפתח, על ידי זה שתנתן צדקה למי שנזקק, ואז הקדוש ברוך הוא משפיע לשכינת עוזנו, שזה שורש הנשמות של כולנו, משפיע לשפע. אבל מי גרם לזה? אתה. ואם תיתן הרבה פעמים, אז הקדוש ברוך הוא ישפיע בשכינת עוזנו הרבה פעמים. זאת הנקודה שהוא רוצה להגיד על הספורט. הרב, רציתי לשאול אותך לגבי מעשרות, אם אני נותן נגיד מזונות, כל חודש אני נותן לאשתי, 2,600 מזונות, זה נחשב על חשבון המעשרות, יכול להיות? זה שאלה בהלכה, אבל אני אענה לך ככה. אם אין לך כסף אחר, וזה הולך להפיות את הילדים שלך, אז כתוב בשולחן ערוך, כתוב, זה הולך לאוכל, לבדדים, לילדים שלך. כן, כן. אז כתוב בשולחן ערוך שעד גיל 6, האבא מחויב באוכל שלהם, במזונות שלהם, ומגיל 6, מגיל 6 זה צדקה. אז ברור שמה שאתה נותן, אם אין לך, סתם דוגמה, נגיד אתה עשיר גדול, אז אל תחשיב את זה בתור צדקה. אבל אם אתה אדם רגיל שעובד כך וכך, אז מה שאתה נותן לילדים שלך זה מצווה הכי גדולה שיש, כי כתוב בצדקה, אני אהיה עירך קודמי ואני אהיה ביתו קודמי, ואין לך אני אהיה ביתך יותר גדולים מהילדים שלך. לכן זה בוודאי נחשב צדקה. הרב, מה זה עד גיל 6? היום אתה מחויב לפי ההלכה, ילד שלך אסור הולכת לעבוד. לא, בסדר, אבל עד גיל 6 אתה מחויב מהתורה, ועכשיו יש לך ילדות יותר גדולות מגיל 6, אז זה צדקה. יש לך מצווה בזה. זה לא אומר שתשלח אותם לעבוד. רגע, אבל בסדר, הנקודה היא, אני לא יודע, יכול להיות שפעם היו עובדים בגיל 6. עבדו בגיל 6. היום גם אם אתה רוצה לעבוד, אסור לך. בסדר, אבל עזוב את זה, עזוב את החוקים. הנקודה היא פשוטה, הילדות שלך, כל מי שמעל גיל 6, זה צדקה, מתי שאתה נותן להם לחם, מתי שאתה נותן להם בגד, אתה נותן להם חשמל, זה צדקה, הרווחת עוד מצוות בתוך הבית. טוב, בסדר. רשום לך את המצוות. לא צריך לרשום, הקדוש ברוך הוא רשום. אני שוחק. אנחנו לא רושמים שום דבר, איזה לרשום. הוא יודע הכל, כל החשבונות... שזה אתה מגיע למעלה, עושים איתך דין וחשבון. לא קודם חשבון ואחר כך הדין. זה בדיחה הייתה, לא צריך לקחת את זה. אוקיי. וכל משכיל על דבר גדול משנה כזה, ימצא טוב טעם ודעת כמה גדולים דברי חכמים זאת, שאמרו הכל לפי רוב המעשה. דיינו מעשה הצדקה, נעשה בפעמים רבות. אז מה שהוא רוצה למסור לנו מסר פה, אדמור הזקן, זה כדי שלזכך את הנפש שלנו. וכדי שקדוש ברוך הוא ישפיע בשכינת עוזנו אלוקות וחיות, אז לעשות הרבה פעמים צדקה, ועוד פעמים, ועוד פעמים, ועוד פעמים, ועוד פעמים, ועוד פעמים. למרות שבסוף אתה נותן את אותו סכום, זה לא הגדלת את הסכום, אתה נותן את אותו סכום. אבל כל זה אמרנו והדגשנו, זה לא כשאני לפניך, שאין לשני מה לאכול, או אין לו אוכל לשבת, אלמנה ושבעה ילדים או שישה ילדים, אין לה אוכל לשבת, אז אתה עכשיו תיתן לה, אתה רוצה לתת לה 500 שקל, אתה עכשיו כל יום תן לה 500, זאת אומרת, תוך שנה וחצי, כמעט שנתיים נתת לה. לא על זה מדברים. היא צריכה לשבת, תן עכשיו. מה יהיה שבת הבא? הקדוש ברוך הוא ישלח לך מישהו אחר שייתן. אני אחבר שפיקר לא, ועד אני אתיקר. כבוד הרב. כן. אני רוצה שתברך את אמא שלי לבריאות ורפואה, היא בבית אבות, חשש לקורונה.
מה השם שלה? סלימה בת מסעודה. סלימה בת... בת גורג... סלימה בת... סלימה בת מסעודה, כן. סלימה בת מסעודה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה אריכות ימים ושנים טובות מתוך בריאות איתנה, ואם חלילה משהו, אז תהיה בריאה, תהיה בריאה אולם בעזרת השם. אמן, השם יברך אותך. כל טוב. אז להרבות במעשי המצוות, הצדקה, למה? כי כל פעם שאתה עושה, הרבה פעמים, הרבה פעמים, הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא עושה, הרבה פעמים, הרבה פעמים, כל פעם שאתה עושה, הוא עושה. עשית הרבה פעמים, הוא משפיע על השכינת עוזנו, הרבה פעמים, הרבה פעמים, הרבה פעמים. דהיינו, מעשה הצדקה נעשה בפעמים רבות, להמשיך חיים עליונים. מי ממשיך חיים עליונים? רק העצמות ומהות. למי? לשכינת עוזנו. וזה משפיע עלינו, כי שכינת עוזנו זה השורש של הנשמות של כולנו. חיים עליונים לייחד ייחוד עליון פעמים רבות, נגרם ייחוד למעלה, על ידי זה שאתה נותן צדקה למטה, נגרם ייחוד. בואו נתן לכם מה, מה בן איש חי הקדוש אומר לכוון כשנותנים צדקה ביד של האני. אז ככה, יש שם השם, הקדוש, קודש הקודשים, יוד קי וו קי. המטבע מה זה? זה משהו קטן, זה יוד. אז אתה לוקח את המטבע, והיד שלך כמה אצבעות יש? חמש. אז זה ה', נכון? חמש זה ה', והמטבע זה י', אז קודם המטבע זה י', ביד שלך זה ה', והזרוע שלך איזה עוד זה נראה? ו', נכון? הזרוע שלך זה ו'. זה ו'. אז יש לנו כבר י' ו', והאני שמושיט את היד, כמה אצבעות יש לו? חמש. חמש, אז זה י' ק', ו' ק'. אבל רק שתדעו שהיו הרבה צדיקים, וקראתי על צדיק מיוחד שכשהוא היה נותן צדקה, אז איך הוא היה נותן את הצדקה? הוא היה נותן ככה. הוא היה נותן ככה, שהאני ייקח מהיד שלו. לא שהוא שם ביד של האני, הוא, ותמיד לתת את הצדקה ביד ימין. והאני בא ולוקח מהיד שלו. למה הוא עשה את זה, מי יגיד לי? אני חושב כי רואים את הוו, הרב. כי מי שעומד רחוק, מה רואה? הוא רואה שהוא לא קורא. לא, שהוא לא יהיה אני. הוא רואה שמי נותן, מי שעומד רחוק, לא רואה בדיוק את המטבע. זה שמקבל נותן, הוא רואה. יפה. אז זה הכוונה שלו הייתה. למה? שאם מישהו עומד רחוק, אז שלא יגיד, הרב נותן לעני. הוא רואה בדיוק ההפך, הוא רואה שהעני נותן לרב. שמי מקבל את הצדקה? אפילו עד כדי ככה חשבו את זה. שהוא נותן לו ככה, הוא לוקח מהיד שלו, הפירוש של זה הוא שמי שעומד רחוק, הוא חושב, הוא יפה. אבל יש בזה עוד עניין, יש בזה עכשיו עוד עניין, זה כאילו, בעצם מישהו ראה כאילו, במקום שאתה נותן, הוא ראה שאתה לוקח, אז זה גם ביזיון לקבל. לא, זה עניין אחר, נכון, אבל הכבוד הוא לעני, כל הכבוד לעני הזה, הוא גם נותן צדקה, הבנת? בואי, תגיד לי גם. והיינו נמי כן, מה שכתב הרמב״ם, לזכך הנפש. אז הנה, לזכך הנפש זה לתת הרבה פעמים צדקה. כנודע מזוהר הקדוש, דשכינה נקראת נפש. מי זה הנפש הזאת? זה השכינה. אז יש את הנפש שלך הפרטית, ויש את הנפש הכללית שכלה לעם ישראל, שזוהר הקדוש קורא לשכינה נפש. כי הוא חיינו. מי חיינו? השכינה זה החיים שלנו. ונפשנו כתיב, כי שחל לאפר נפשנו, מי זה? השכינה שנמצאת בגלות. ולכן אמרו רזל, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, להקימה מאפר מעט מעט, עד כי יבוא שילה. מי זה שילה? שילה זה אותיות משה. ומה שהיה הוא שיהיה, משה, ראשי תיבות, מה? מם, שהיה שין, הוא, משה. משה שהיה הוא שיהיה. ומשיח העיר בו שתי בחינות, בחינת דוד, הוא מבית דוד המשיח, אבל העיר בו גם מבחינת משה, צדיק הדור. אז שילה, תיקח את האותיות י' ול', זה נפח למם, נכון? י' 10, ל' 30, מם. אז שילה, במקום י' ול', זה משה, אותיות משה. נו, עד כאן להיום, כי גמרנו את הפרק, וגם אני קצת
חלש, אז היא רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית. אמן. תכף ומיד, ממש עכשיו, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו של כל אחד לטובה או לברכה, בטוב הנראה והנגלה, וניתן הרבה צדקה, שבזכות הצדקה הזאת, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בגאולה האמיתית, וכל אחד יזכה לקבל פני משיח צדקנו בפועל ממש.